אני בטוח שגם אתם התרגשתם לשם הדברים, ובאמת כל אחד דיבר, מהדוברים דיבר. אגב, זה לא אופייני, שלוש נשים וגבר אחד בפאנל. זה כבר שינוי לטובה. היו הרבה שאלות שאני הכנתי לפאנל, אבל אני צריך למחוק חלק מהן, כי אני חושב שכולם הסכימו, למשל, ואמרה את זה, סיפרה זאת תמי, על האמירה של אשתו של רון ארד, שאמרה שאל תחזרו על הטעות שאני עשיתי, היינו, תמי ארד, ואני מניח שכל הפאנליסטים הסכימו שזאת הייתה טעות, אם כי אני לא בטוח שהתוצאה הייתה משתנה, אבל אי אפשר לדעת. בכל אופן, אני רוצה לשאול שאלות, וכמובן שכל אחד מהפאנליסטים יכול לחזור לדברי הפאנליסטים האחרים, ככה שזה לגיטימי ביותר. אני רוצה להתחיל בציטוט שאני שמעתי, אם אני לא טועה, ממיטל בפאנל הקודם, שאמרה, תקשורת חצתה את הקווים ועברה מכיסוי לעיצוב דעת קהל. קודם כל, האם זה לא לגיטימי לעיתונות לנסות לעצב דעת קהל? נכון שהיא אמורה לחסות אירועים והתפתחויות, אבל היא יכולה גם לנסות במדור דעות. אני מניח שזה אחת המטרות, לנסות ולהשפיע על דעת הקוראים. האחרים, בתקווה שגם מקבלי החלטות, קוראים את מה שהתקשורת מביאה. אז השאלה בעיקר לחנוך, אבל כל אחד יכול להגיב כמובן לשאלה הזו. ואני חושב שהקו הזה של, שאתה ניסית להציג, חנוך, של ההפרדה בין הניסיון למכור דרך הרגשות את התקשורת, את המוצר, היא כמובן תעורר כאן ויכוח. והשאלה אם אתה רוצה להתייחס לשאלה הזאת של עיצוב דעת קהל. אני רוצה להתייחס, אם תרשה לי, לשאלת המחיר. הרי המשחק... המחיר. תמורת השחרור. כן. תמי אמרה כאן ילד. קודם כל, לילד אין מחיר. אין מחיר לילד. בואו נשאיר את זה ככה. אין מחיר לילד. אבל ישנה סיטואציה. אני לא יודע איפה לשים את הגבול, אם זה מיליון או מיליארד. אני אפילו לא יודע אם היינו יכולים לשחרר את פולארד בוויתור על הסיוע האמריקאי לשנה או לשנתיים או לשלוש. מה מחירו של השחרור הזה? אני לא יודע לקמת את זה. אבל בואו נסתכל על הזירה כזירה מתוחכמת. הרי השתיקה המוחלטת יכולה להתברר כטעות נוראה, וגם הייתי אומר, ההתמסרות המוחלטת למושג ילד של כולנו, יש לה משמעות, יש לה עלויות בתוך ניהול המסע ומתן. הרי אלה דברים שאנחנו מבינים ויודעים. יש עמדות, לפעמים עמדות מוחלשות. ישנם מקרים שהתקשורת הועילה להוריד פרופיל מסיבות מושכלות כדי לקדם כל מיני מסעים ומתנים מורכבים מן הסוג הזה. אני חושב שאחד מהם היה כדי לקבל את גופות אלדד רגב ואהוד גולדווסר. אני חושב ששם הייתה איזו התאפקות תקשורתית מודעת מתוך איזו הבנה שכאן אפשר יהיה להשיג הישגים במסע ומתן, שזה דבר אחד. ויש כאן דבר אחר, שחצה מזמן את הקווים של הילד של כולנו. זה היה באיזשהו רגע כבר פסטיבל גורף הכל, שאם לא לקחת, שילבת ידיים במדורה הגדולה, אולי אתה בכלל איזה גייס חמישי. השאלה שעמדה בפני העיתונות, ולכן אני גם פתחתי בזה, הייתה מאוד מאוד מורכבת. היו מקרים כאלה. היו מקרים שעיתונות מודעת, חופשית, דמוקרטית, חסרת מעצורים, שלא קטונת, איך אומרים? שלא קטנמה,
אני חושב, הביטוי קטונתי, אי אפשר לקבל אותו. שהיא הסכימה לכל מיני נקודות של מודיפיקציה בכיסוי. היו מקרים כאלה. כאשר נחתו כאן המטוסים הראשונים של העולים מאתיופיה, אני הייתי עצמי, נתתי בזהירות כל מיני הסכמות להורדות פרופיל בנסיבות מסוימות שהיה צריך, אולי כדי להציל חיי אדם או דברים אחרים, אבל מתוך מודעות מושכלת לדבר. ואני חושב שהשאלה הזאת לא נדונה די הצורך. אנחנו היום מתייחסים לזה, טוב, היה קמפיין, הקמפיין היה מוצלח, ואגב, תמי, הקמפיין היה פשוט מעבר לכל המושגים של הצלחה. אבל כמה הוא קידם את השחרור, או כמה הוא עיכב אותו, וכמה הוא העלה את מחירו, אני לא יודע להגיד עד היום, אתם אולי חוקרים. אבל יגיע, תגיד, יגיע. אז אני אומר, בואו נשאיר את השאלות, שהדיון הזה הוא לא שטוח, הוא לא שטוח, הוא מורכב מאוד. מותר כמה לעשות מה שיעל אומרת, אני לוקחת עמדה מסוימת, אני אימא, ואני מרגישה, ואני מבינה, ואני כואבת, ואני כל יום מחליפה, אין לי בעיה עם זה שתחליפי את מספרי הימים שחלפו. אני יכול לשאול את עצמי אם זה תורם או לא תורם, אבל גם השאלה הזאת תישאר פתוחה. בואו נעצור כאן בינתיים. תמי, אני רוצה... רגע, טלי. תאמיני לי, כל אחד וכל אחד מכם יקבל את זכות הדיבור. הרווחתם אותה, את הזכות הזאת בצדק. תמי, אני רוצה, מעבר למה שרצית כרגע להגיד, יושב כאן פרופסור אסא כשר, ואני עושה לך פרובוקציה, אתה לא חייב לענות, אני יודע שלא תענה. אבל הוועדה תצא ביום מן הימים, היא תצא עם מסקנות, והיא תגיש את ההמלצות לממשלה, והממשלה תאשר, ובהמלצות יהיה, אני מניח שלא יהיה, אני בכל אופן לא הייתי ממליץ שיהיה מספר מסוים שאתה תגיד, אותו אני מוכן לשלם, quote unquote, אבל יהיה איזה קריטריון. והתביעות מהצד השני תהיה לחרוגנה מהקריטריונים האלה. איזה קמפיין היית מנהלת? היית אומרת, לא מעניינת אותי הוועדה הזאת, ועדה ממלכתית, מכובדת, לא מעניינת אותי שהממשלה ימצא קו, אני דואגת לילד שלנו. אני חושבת שאני צריכה גם להיות מספיק כנה עם עצמי כדי להגיד שאני לא הייתי אובייקטיבית. הקמפיין שלי היה סובייקטיבי לחלוטין, והוא היה מטעם המשפחה. וקרוב לוודאי שאם משפחה בעתיד תגיע אליי, אני מקווה שלא. זה היה 3.5 שנים ארוכות וקשות מתוך 5.5 שנים שגלעד היה בשבי. אבל אני מתארת לעצמי שאם הם יבואו לאיש מקצוע, הוא יצטרך להסתכל על האינטרס שלהם, כי התקשורת עובדת על פי אינטרסים. מכל כיוון, מאחורי כל דבר יש אינטרסים. וצריך להבין את זה. גם לתקשורת שעומד בראשה אדם יש אינטרס. אדם, זה יכול להיות ארגון, זה יכול להיות רשות, זה יכול להיות מוסד, אבל יש אינטרסים. ולצורך העניין, בעל האינטרס רוצה להשיג שני דברים. אחד זה כוח, ושתיים זה כסף. או במילה המכובסת, שאנחנו קוראים לה מחופשת, השפעה. אז בעלי אותם אובייקטים שאנחנו קוראים להם אמצעי תקשורת, יש אינטרסים. וכך יש לצד השני, גם הוא אינטרס להביע ולהציג את העמדה שלו, ואם הוא בא לאיש מקצוע, בדיוק כמו שנכנסים לבית משפט עם עורך דין, כך הוא בא עם איש שמכיר את התקשורת עם לחצן. זה המהות, ככה אני רואה את העבודה שלי. עכשיו, לעניין המחיר, חנוך. המחיר לא נקבע, או התשלום, לא נקבע על ידי משפחת שליט. המחיר נקבע על פי ממשלת ישראל והחמאס, בהתערבות בהתחלה של המצרים, ולאחר מכן של הגרמנים. המחיר נקבע חצי שנה לאחר שגלעד נפל בשבי. הוא לא השתנה. הוא לא קפץ, הוא לא ירד, הוא לא עלה, הוא לא התכווץ, הוא לא התנפח, הוא לא כלום.
מה את אומרת? מה את אומרת, תמי, שהקמפיין שלך לא שינה כלום? אני יכולה לבוא ולהגיד דבר אחד. הקמפיין שלי, מטרתו הייתה מאוד ברורה. בדיוק כמו שיעל אמרה. הקמפיין נגמר, לא צריך. לא, להוריד. אבל אפילו בין אולמרט לביבי השתנה המחיר. שנייה, זה לא השתנה המחיר. השתנו הפרמטרים בתוך המחיר. זה מה שחשוב. לא נכון. וזה לא תלות... שנייה, זה לא היה תלות המספר. סליחה, זה לא היה תלות המספר. זה היו הדברים בתוך המספר. סליחה, יש כאלה שאומרים ויגידו לך, כן, יש חשיבות. כן. שנייה. כן. מה שאני יכולה לבוא ולומר, זה שכמו שיעל אמרה, היה לנו חשוב להשאיר את הנושא כל הזמן בתודעה הציבורית, כנה לגבי הפעילות של מיקי גולדווסר. העובדה שהיום, אם אתה בעצם לא שם נושא אל מול האג'נדה התקשורתית, הרי הוא לא מטופל. חד משמעית לא מטופל. לא ענית לי על שאלתי בעניין ועדת שמגר ותוצאותיה. מכיוון שאני לא יודעת מה כתוב בה, אני לא יכולה להתייחס. אוקיי. יעל, אני רוצה רק להקדים... רגע, אני נותן לך את הזכות, אני רק רוצה לשאול שאלה אותך. הפתעת אותי שאתה אמרת שאת עובדת בגלי צהל. כלומר, זה לא רשת פרטית, זה רשת נקרא לה ממלכתית לצורך העניין הזה. שלא קיבלתם שום הנחיה, שום תדרוך, שום דבר. אז הביא את הרגע את השאלה אם גלעד שליט שמע או לא שמע. אלא לא ידעתם את זה עד אחרי שהוא שוחרר. רגע. בהנחה שהעדיפות הראשונה שנותנים חיילי צהל לאיזשהו אמצעי תקשורת זה גלי צהל. אני לא בטוח שזה נכון, אבל בוא נצא מגורת ההנחה הזאת. לא בא מישהו ואמר, פסיכולוג, אנחנו צריכים להשיג פסיכולוג. שיעביר מסרים כאלו אחרים לחיילים. אני מתקשה להאמין שלא הייתה שום הנחיה לאיזה שום... יכול להיות שאני אפתיע אותך, אבל גלי צהל, כדאי שתדע, כוחה של התחנה הזו, שהיא תחנה חופשית, היא אומנם במימון שלה ובשייכות שלה, ואיך שלא תקרא לזה, היא שייכת לצבא, הכוח הגדול של גלי צהל, שהוא כלי חופשי לחלוטין, והוא עובד עם חופש עיתונאי, אולי אפילו יותר משקל לתקשורת, ובזה כוחה. כי אם גלי צהל הייתה נתפסת כשופר של הצבא, לא היו לה יותר משלושה מאזינים. אבל אני רוצה להתייחס לדברים שאמרה כאן תמי, כי אנחנו בדיון תקשורתי, ולכן אני רוצה לא להתייחס לעניין של המחיר. ותמי, אני חייבת להגיד לך, יש פה ממש הטעיה של הציבור, ובדברים שאני רוצה לזרוק לכם אלמנט נוסף. כשאת אומרת, באה אליי משפחת שליט, ואמרה, אף אחד לא מתעניין בנו, אין מצב שמישהו יקנה את מה שאת אומרת, תמי. למשפחת שליט הייתה בעיה גדולה מאוד. מדובר בשני הורים מאוד מאוד מופנמים וסגורים, מאוד לא פתוחים לתקשורת. התקשורת במשך אותם שנתיים, אני לא יודעת אם אמרו לך שנתיים, לא דיברו, חזרה, אתם יכולים לתאר לעצמכם? תקשורתית, עיתונאית, תחשבו איזה סיפור זה. יש חייל חי. במשפחות של גולדווסר ורגע, אתם יודעים שמהר מאוד היו ספקות גדולים מאוד עם בחיים. מדובר בו חייל חטוף. זה כדור לעת יום-יום לתקשורת. התקשורת לא התעניינה במשפחת שליט. איך אפשר בכלל לנסות למכור מן טענה כזו? משפחת שליט סרבה במשך הרבה מאוד זמן מהטעמים שלה. גם בגלל שהיא נכנעה לאותם לחצים שהופעלו על משפחת ערד בשלב הראשון, תשבו בשקט, וגם מהטעמים האישיותיים שלהם. מיקי גולדווסר לא לקחה יחצן כי היא לא צריכה יחצן. גם קרנית גולדווסר לא צריכה. הם לא צריכות, הם פיות נהדרים. הם דיברו ורצו לשמוע אותם עוד ועוד. משפחת שליט רצו לשמוע אותם, אבל הם לא דיברו. ולכן דעו לכם שבכל הטיפול התקשורתי יש משקל עצום לבני המשפחה, ליכולת שלהם. מרים גרוף צרחה בכל מיקרופון והחזירה את הבן שלה. ככה זה. אותם אנשים שנמצאים במצוקה צריכים, סליחה על הביטוי, את ההורים הנכונים, עם האישיות המיוחדת שתנהל להם, ואז לא צריך...
לא את היחצן ולא את משרד יחסי הציבור ולא כלום. היום כבר כולם לוקחים יחסי ציבור, אז אפשר אולי לארגן את זה יותר טוב. אבל משפחת שליט לא הייתה מגיעה אלייך, תמי, אם היה להם הכוח הנפשי, האישיותי, לדבר, לצרוח, להגיד, לנהל את המאבק הזה כמו שאני אולי הייתי מנהלת, או את היית מנהלת, או כל אחד אחר. לא היה להם את זה. תודה, טלי. את עבדת בשני ערוצים חזותיים, שני ערוצי טלוויזיה. כשהיה דיון במידה והוא היה על המחיר, במרכאות, כי באמת העסקה והמחיר לא בדיוק מתאימים לכל הסוגיה הזאת, אבל לא הוצג לדעתי במשקל שווה כל הנושא של מה עשו המחבלים? את דיברת על המחבל שהרג את אמך. דיברת על זה שהוא שוחרר ואחר כך נעצר ושוב שוחרר, סליחה, שוחרר שנית בעסקת שליט. אני בעצמי אומר את המילה עסקה. למה לא שינית את זה? היה בכוחך לשנות את זה. יכולת להגיד, בוא נראה את המחבלים האלה, בוא נראה תמונות הזוועה האלו, ואולי להשפיע בדרך זו על דעת הקהל לפחות, אולי גם על אלה שהיו צריכים לקבל את ההחלטה האם לשלם או לא לשלם. קודם כל, בתקופה המדוברת אני עבדתי בערוץ 10, בחדשות 10, ואני חושבת שאם יש ערוץ שטיפל לא מעט בעניין המחיר, בעניין המחבלים, יורם כאן, יורם שווייצר, אז יורם, שקטעים מהחומרים שהוא צילם בתוך בית הכלא עם האסירים הביטחוניים המיועדים לשחרור, שודרו רק בערוץ 10. רביב דרוקר, שמעל כל במה דיבר על מחיר העסקה, היה במסך של ערוץ 10. אני רציתי לשאול קודם, כמה כבר ראינו, סוגיית שליט היא לא רק השחרור, והעסקה והשחרור. סוגיית שליט היא מורכבת יותר. ואני לא ראיתי יותר מדי בתקשורת, כן ראיתי בערוץ 10, לדוגמה עיסוק בשאלה איך יכול להיות שהשבק הישראלי לא יודע איפה הוא. איך יכול להיות? מישהו שאל את השאלה, מישהו ערך פה, כמה תחקירים בנושא הזה נערכו? לתחושתי מעט מדי. לתחושתי מעט מדי. היה, שוב אני אומרת, אני לא רוצה להצטייר כאן כמי שעמדה ונופפה בדגלים נגד עסקת שליט, ובטח ובטח בתוקף תפקידי היה לי תפקיד, הייתה לי אחריות לא קטנה, ואני לא הבאתי את הסיפור שלי מהבית לכס העריכה. אבל לדון בשאלות, לעשות את תפקידך העיתונאי ולנסות לשים גבולות לרגש, כי הרגש קיים שם בלאו הכי. הרגש היה במפלס מאוד גבוה בלאו הכי. רצית או לא רצית, קיבלת מאיזשהו שלב מפלס רגשי מאוד גבוה. לתוך זה להכניס שאלות ולהכניס סימני שאלה, זאת הייתה אחריות שלתפיסתי אני ביצעתי. אוקיי. אני רוצה לפתוח את זה לקהל. בבקשה. כן, בבקשה. השאלה שלך דווקא. לאיזה מהם? על הנושא הזה, על הנושא הזה של באמת השחרור של המחבלים, תוך כדי מאבק, הרי היו לנו מקרי רציחות. תוך כדי היו מקרי רציחות של מחבלים. ואנחנו באמת ואמרנו, הנה לכם, יושבים מחבלים שאמורים אולי להשתחרר, אבל בהם זה בלבד תלוי אם יחזרו לפשע או לא. זאת אומרת, מחבלים של, זאת אומרת, אנשים שהולכים לפשע ולחבלה יש כל הזמן, לא צריכים דווקא את אלה שיושבים בכלא. אנחנו גם ציינו את זה. עכשיו, יותר גרוע מזה, היה המצב שבו ישבו המחבלים בכלא, באיזה תנאים, באיזה אפשרויות שהיו להם, שלא לדבר על מסמכים שיצאו מהכלא כביכול השמור ביותר, וזה היה מסמך של 200 עמודים שלימד את המחבלים בחוץ באיזה זווית לראות את הקסאם, באיזה אופן, איך, באיזה מרחק. אז זאת אומרת, נחסוך את זה, נפגיש. לא, זאת אומרת שזה לא משנה אם אתה, זה לא משנה אם אתה משחרר או לא משחרר מחבלים בעבור חייל שלנו. ממילא יש כל הזמן את העניין הזה של מחבלים חדשים שנכנסים ומחבלים.
ולא על זה צריכה ליפול האחראי אם כן לשחרר חייל או לא לשחרר חייל. אז את אומרת, פשוט אין מחיר. מבחינתי אין מחיר, אבל לאורך כל החמש וחצי שנים מעולם לא קבענו מחיר. לא משפחת שליט ולא משפחות שלנו, מעולם לא דיברנו על מחיר. את המחיר צריך לשקול, אולי ראש הממשלה, אוקיי. תודה. אבל מבחינת הרעיון של אין מחיר, נכון? תודה, גברת גולדווסר. יושב איתנו גרשון בסקין, שהיה מעורב קצת בנושא הזה, קצת יותר מקצת. גרשון. תודה, עודד. קודם כל שתי מילים אישיות, אם תרשו לי. אני הגעתי לטיפול בגלעד שליט ביום השישי אחרי החטיפה, בעקבות כישרון של טיפול במקרה משפחתי, שבו בן דוד של אשתי נחטף ונרצח על ידי החמאס שנה לפני החטיפה של גלעד, ששון נוריאל. אז זה הקשר האישי שלי למקרה. עוד הקשר אישי, טלי, אני שכרתי את המשרד של אמך, שלוש שנים אחרי הרצח שלה, וישבתי במשרד הזה שבע שנים. ביום ראשון פגשתי את הרוצח ודיברתי איתו במשך כמה שעות על פי פנייה שלו אליי. אשמח לספר לך אחר כך, סיפור מאוד מעניין. אני, לטענתי, התקשורת הישראלית נכשלה כישלון חרוץ בטיפול בנושא של גלעד שליט, והכישלון נובע מחוסר הנכונות לחקור את הנושא הזה, בכלל, לשאול שאלות. אני רוצה לדעת מדוע לקח לראש הממשלה 50 יום אחרי החטיפה עד שהיה אדם שהיה אחראי לטיפול בנושא. 50 יום, כולנו יודעים שהימים הראשונים הם הקריטיים ביותר, עופר דקל מונה אחרי 50 יום. אני רוצה לדעת מדוע אף אחד לא שאל, למה לא התנהל שום מסע ומתן מהמועד שהניח דוקטור קונרד את הגרסה השנייה של הסכם שלו בדצמבר 2009 עד מאי 2011. שום מסע ומתן לא התנהל. מדוע לא הייתה חקירה של התקשורת? למה לא שאלו את השאלות האלו? אני רוצה לדעת מה עשה אופר דקל וחגי הדס כל יום שהגיעו למשרד. מה הם עשו כל הזמן? הם קיבלו שכר מהמדינה, היה להם צוות שלם של אנשים. איך יכול להיות שחמש וחצי שנים גלעד ישב בשבי? המחיר לא השתנה, המחיר נקבע בדצמבר 2006. ואם המחיר בוצע בסופו של דבר, הוא ירד. כי החמאס בסופו של דבר הגמיש את הקריטריונים, הוא לא עלה. השקר שהדיבור בציבור והקמפיין מעלה את המחיר. החמאס לא התייחס למחיר בכלל, לקמפיין של התקשורת. לא הייתה התייחסות. המטרת הקמפיין היה להפעיל לחץ על ממשלת ישראל. זה לא הפעיל שום לחץ על החמאס. לא התייחסו בכלל, ואני הייתי בקשר עם החמאס כל הזמן. ראש ממשלת ישראל הנוכחי נכנס לתפקידו, ולקח שנתיים וחצי עד שהוא קיבל את ההחלטה. נכון, הוא גם כן לקח לו כמה חודשים עד שהוא מינה את חגי הדס, אחרי שאופר דקל התפטר. כמה חודשים ראשונים שלו בתפקיד, ושני ראשי הממשלה אמרו שהתמונה של גלעד מונחת מול עיניי, אני חושב עליו כל היום. אז איפה התקשורת? למה התקשורת לא תחקרה את העניין הזה? תודה, גרשון. הערות, שאלות, בבקשה. אני חושב שאתה מדבר בקול רם דיו כדי... אני גם פוי שבי, ולכן אולי אני ארשה לעצמי גם להיות קצת בוטה ולא פוליטיקלי קורקט. אף אחד לא עשה את ההבחנה פה בין התקשורת ובין מחאה אפקטיבית. עכשיו, הסיפור של גלעד שליט לתקשורת היה בעצם מקור למכור עיתונים ולמכור זמן שידור. אני חושב שמבחינת האינטרסים של התקשורת, עצם זה שהחזירו אותו, זאת הייתה עבדה גדולה. נגמר להם נושא. בוטה, אבל לא עד כדי כך. יש מספיק. הוא אמר שהוא יהיה בוטה והוא עמד בזה, אבל זה תמשיך. כן. אני, החל מהטקס שעשו בירושלים, במלאת שנה לשבי של גלעד שליט, הייתי בין אלה שרדפו אחרי המשפחה, וניסו להשפיע עליהם, להפסיק את הפסטיבל עם נוסח רון ארד. שאני השתתפתי במחאה כביכול בתור חובבן,
ולמקד את פעילות המחאה, דוגמת המחאות שעבדו, קרי, מוטי אשכנזי אחרי יום כיפור מול הממשלה, החיילים אחרי מלחמת שלום הגליל מול, מתחת לבית של בגין, מרים גרוף שניהלה לבדה מערכה מול ממשלה שלמה ולא הייתה צריכה שום יחסי ציבור. אז קודם כל אני ובת זוגי יונה רוחלין נתקלנו בחומה של עסקנים מסביב למשפחה. זה דבר אחד. דבר שני, גם כשתמי שנקמן נכנסה לתמונה, המשיכו הפסטיבלים נוסח רון ארד. ואני זוכר ששמעתי ראיון איתה, נדמה לי 4 או 5 חודשים לפני שגלעד שליט חזר, שהיא אומרת בראיון שהמטרה שלה להביא את גלעד שליט למודעות של כל בית בישראל. ואני התפוצצתי. המטרה שלה ושל המשפחה זה להחזיר את גלעד שליט. מבחינתם שהוא יישאר אנונימי. הוא צריך לחזור. אז היו פסטיבלים והיו הפקות גדולות, וכמו שאני רואה את זה, הנקודת מפנה הייתה באותו ערב ליל הסדר, כשהמשפחה ישבה על המדרכה מתחת לבית של ראש הממשלה, וזו בעצם הייתה תחילתה של המחאה האפקטיבית, של המיקוד מאמצים בירושלים, ומשם כבר התחילה הפעילות להתגלגל בצורה חיובית לכיוון של השחרור. ולאורך כל השנים האלה, המון אנשים חרשו בעגלה של המשפחה המסכנה הזאת, ניצלו אותם לטובתם, לא רק התקשורת, ובנושא הזה שום ביקורת ושום הלקאה עצמית. וגם כאן, ותמי שנקמן היא פרסומאית או יחסי ציבור, אז היא עשתה יחסי ציבור, אבל אולי עד היום היא לא מבינה שהיא בעצם תקעה מקל בעגלה הזאת של השחרור של גלעד שליט. האשמה חמורה מאוד. אנחנו ניתן לתמי ולכל חברי הפאנל לענות על כל ההערות. בבקשה. רק תציג את עצמך. אני שלמה גולדווסר, הבעל של מיקי גולדווסר. אבא של אודי גולדווסר. אודי גולדווסר. יצא לי ביום הראשון שהגענו לארץ אחרי החטיפה לפגוש שני אנשים בביתה של אמא של קרנית. זה היה תחילת המלחמה. אחד זה היה שר המשפטים, מר נאמן, והשני אורי סלונים. הם היו שם. אורי סלונים, שאלתי אותו, אורי, מה עושים? אתה היית מעורב בכל כך הרבה עסקאות. אמר לי אורי סלונים, תשמע, כל הדיבורים שמדברים, כל המעשים שעושים, אף אחד לא יודע איך עסקה נגמרת. הוא השתמש במילה עסקה, למרות שאני שונא את המילה הזו. אף אחד לא יודע מה צריך לעשות. זה נגמר ביום אחד. ולך... כשאתה עומד בסיטואציה הזו, ואתה אומר, מה אני צריך לעשות, אתה לא יודע מה לעשות. אבל כל מה שתעשה זה נכון. כל מה שתעשה זה נכון. לא נכון זה לא לעשות. ועוד דבר אחד, משהו שמאוד הרתיח אותי פה, מכל הפאנלים שאני שמעתי. יש פה זילות בציבור, בדעת הציבור. כשאתה שואל, כשאתה שואל שאלה, איך התקשורת מעצבת את דעת הקהל, זו זילות בדעת הקהל. תקשורת לא מעצבת דעת קהל. אני הייתי, כשאני התחלתי להתעסק עם התקשורת, ואני אף פעם לא עסקתי בתקשורת, הדבר האחרון שעלה בדעתי זה שתקשורת מעצבת דעת קהל. לא. התקשורת הולכת אחרי דעת הקהל, זה כן. מי שהפעיל מי שנתן את המומנטום, זה היו הקהל, זה היו האנשים, האזרחים, הם הפעילו. התקשורת הלכה אחריה, כי יש שם הפרסום. טוב, אלה שני הדברים שהציקו לי. תודה רבה. הערות ושאלות, לפני שאני חוזר. בבקשה. קוראים לי אמנון שרון, ואני גם פדוי שבי ממלחמת יום הכיפורים.
לי נורא מפריע, את כשדיברתם מחיר, לא דיברתם על העגבניות שעכשיו המחיר שלהם עלה ירד, אנחנו מדברים על אנשים. מאוד מפריע לי שאנחנו מדברים על חייל צה"ל שיצא בשירות המדינה, הוא לא בא והחליט, הוא בכלל לא שייך אלינו והתנדב, או הוא לא עשה טיול באירופה וחטפו אותו, אלא הוא יצא למשימה קרבית להגן על כולנו, ופתאום אנחנו, יש מחיר, על חייל צה"ל אין לדבר על מחיר. ברגע שאנחנו מזכירים את המילה מחיר, כבר אנחנו קובעים מחיר. זה צריך להיות ברור לכולם, שכמו שאני מקבל פקודה לצאת לקרב, אני אין לי ספק בכלל שהמדינה, הצבא, המשפחה שלי בוודאי, צריכים לעשות את הכל להחזיר אותי אם נפלתי בשבי. לא היה לי ספק גם שם, למרות שהסורים, כחלק מהלוחמה הפסיכולוגית שלהם, הם כל הזמן אמרו לי, אין לך יותר מדינה. גם אם יש, אף אחד לא רוצה אותך. ואני, מה שיחזיק אותי שם, זה שיעשו את הכל, את הכל, את הכל בשביל להחזיר אותי. בסוגריים אומר, אפילו גם חלמתי חלום מתי אנחנו חוזרים, וצדקתי. ובדיעבד הבנתי שעשו באמת כל מיני פעילויות וכל מיני דברים, וברור לי שיש קשיים ולא הכל הולך חלק, וזה מסע ומתן ומתפוצץ ומתחיל, אבל אנחנו והתקשורת, אסור שבכלל נגדיר שיש מחיר. בזמנו גם קרנית, לא קרנית, מיקי, בדלית אל קרמל, ביום השנה לחטיפתו של מג'לי חלבי, או אלמותו, ישב שר הביטחון, אז היה פרץ, ואני עליתי על הבמה ודיברתי, ואמרתי גם, הזכירו מחיר, וזה עולה יותר ועולה פחות, ועוד חיילים ועוד מחבלים, ואמרתי לו, את המחיר עכשיו צריך לשלם. בלי קשר לחטוף או לשבוי, עכשיו צריך לשלם את המחיר, והמחיר הוא בהסברה לחיילים, ובתודעה שלא עוצרים טרמפים, ובמיגונים, ובמודיעין, ובפעולות מיוחדות שפעם עשו והיום כבר הפסיקו עם זה. זה המחיר שאנחנו צריכים לשלם. וכשיש חייל בשבי, אין שום מילה על מחיר, צריכים לעשות את הכל בשביל להביא אותו. תודה. אחרונה חביבה, ואני, כי אני רוצה לחזור לפאנליסטים להגיב, יש הרבה מה להגיב, זה היה דיון מאוד אמוציונלי, וקל להבין זאת, ולכן בכל אופן אני רוצה לתת לפאנליסטים להגיב. כן. זה מצפצף, שמי יונה רוכלין, אני ציטטו אותי כאן היום קצת, אני כותבת דוקטורט על הנושא הזה של יחסי החברה הישראלית לשבי, ודווקא בגלל שהתחום שלי הוא יחסי צבא חברה, וכיוון שהסלוגן, הילד של כולנו, מאוד מאוד עבד, מעניין אותי אם את חושבת על ההשלכות של ביטחון לאומי עם מונחים של חייל צה"ל כילד, ולא התפלאתי לשמוע את חיילי המרמרה מתבחיינים בתקשורת, פוצצו אותנו במכות. שזו אחת האמירות הכי מזעזעות ששמעתי. כן, אבל אני לא בחור מהספירה, למרות שאמרו את זה אנשי הקומנדו. אני מנסה לא לצפות סתם את הדברים. מה, מה, מה? שהם לא ברחו מהספינה. מאבי מרמר. מספיק שהם ברחו לרדיו ואמרו, פיצצו אותנו במכות. יורם, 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 בתור מארגן, יש לך זכויות, אבל הן מוגבלות. אבל הוא תוסף, יורם, יורם, אני אומרת, אני חוקרת יחסי צבא-חברה, אודי לבל במידה מסוימת התחיל עם זה, ואני שונה מאוד מדעותיו, אני חושבת שבהיותי בת זוג של פדוי שבי, דעתי על גלעד שליט חד משמעית, ועדיין כל תהליך האינפנטיליזציה המזעזעת שעושים לחיילים. כן, אבל לא מצליח להגיד שחיילי הקומנדו היומי שאמרו שפוצצו. אבל זה מה שהם אמרו. בוא נניח רגע לשאלת חיילי הקומנדו. הייתה כאן אמירה, סליחה, של תחזור אמנון שרון. אמירה, הייתי אומר, די גורפת. הוא אמר, אני עוד כאחד שהתנסה בחוויה המזעזעת הזאת,
אני אומר ש... תעזבו את המחיר, צריך בכל מחיר, צריך להחזיר חייל שנשבע. וזאת הייתה הטענה של כל להוציא, אני חושב, טלי שלא הייתה בצד של השבועים. הייתה הטענה של כולם. את אומרת, את אומרת אמירה הפוכה, את אומרת שיש מצב שבו מדינה אומרת... בכלל לא נכנסתי לזה, נכנסתי... אז לא הבנתי אם כך את הערתם. אני מדברת על קמפיין ששיווק לנו צריך להחזיר את הילד, כלומר התייחסו לחייל צהל כילד. אמירה שמאוד מאוד תפסה את סדר היום, ומתייחסים לחיילים כאל ילדים, ואבוי לנו איזה... אוקיי, עכשיו אני מבין. הפאנליסטים, אנחנו נלך בסדר הפוך ונתחיל מטעמי. טוב. יש לך עבודה קשה? לא, אין לי עבודה קשה בכלל. אני חושבת שהתפקיד שלי הוא לא להיות ראש ממשלה. התפקיד שלי הוא לנסות להשפיע על דעת הציבור שתשפיע על ראש ממשלה. זה התפקיד שלי. אם אני... יכולה להתיימר, לומר את דעתי, היא לא רלוונטית. כי לא תמי שיינקמן מדברת, מבחינתי גם כן אין מחיר. הלוואי והייתי יכולה לעשות הכל כדי להחזיר את אמא של טלי, או אפילו את צביקה. אני לא יכולה. במקרה הזה, ידעתי שמדובר בבן אדם חי, שצריך לעשות את הכל, כדי שבסופו של דבר הממשלה תחליט להחזיר אותו. עכשיו, עם כל הכבוד לקמפיין הנרחב שעשיתי, הוא האינפנטילי שעשיתי, אני גאה מאוד במה שעשיתי, אבל מעבר לעובדה הזו, אני יודעת דבר אחד. אחד, זה נכון, גלעד שמע והזין לתקשורת והיה יכול לשמוע שנאבקים עליו. אני יודעת דבר נוסף, שתקופות שלמות, כשהיה צריך להוריד את לבל התקשורת, הורדנו אותה מאוד. צריך פשוט לבוא וללוות אותנו לאורך כל התקופה הזאת ולראות. אם את עושה מחקר, תעשי מחקר עמוק. שלוש, וזה הדבר אולי הכי משמעותי, שאני לא מתיימרת להיות היחידה שהשפיעה לכך שבסופו של דבר גלעד שליט חזר. היו הרבה מאוד סיבות נוספות. אין ספק שמה שקרה במזרח התיכון השפיע. אין ספק שהמחאה החברתית השפיעה. אין ספק שהתנהלותו או התנהלותם של שני ראשי ממשלה בעניין גלעד שליט והטעויות שנעשו הביאו לידי כך שהיה סוג של שאלה מהציבור, לא ממני, מהציבור, של מדוע אתם לא יוזמים שום דבר. כעניין של יוזמה, של עשייה. התגובות היו חדגוניות למשך תקופה ארוכה מאוד שקיבלנו כל הזמן תגובות שהכל נעשה בדיוק כמו שגרשון אמר. אבל בדיוק, מילה במילה. והיו טעויות. גם בעצם איך בסופו של דבר לנהל סוג של מסע ומתן. ובאיזה צורה. וחילופי האנשים וחילופי התפקידים, גם להם הייתה השפעה. ובראש ובראשונה צריך לזכור שיש גם אינטרסים פוליטיים מאחורי עסקה כזו. לטוב ולרע. אבל אני לא מתיימרת לעשות את כל זה, כי זה לא תפקידי. אני יחצנית, ואני גאה בזה. תודה, תמי. טלי? טוב, עם כל הכבוד לכולנו כאן, אז באמת אני חושבת שכשמדברים על תקשורת יש נטייה לשכוח שגם כוחה מוגבל וטווח השינויים שהיא עשויה לחולל הוא לא
כל כך גדול, ובאמת יש שורה של נסיבות אזוריות, פוליטיות וכו' וכו', שהן בעצם המכריעות על לקיומה או אי-קיומה של עסקה מן הסוג הזה. אז אם אנחנו מנתחים רק את פעילותה של התקשורת, אז צריך לעשות את זה בפרופורציות הנכונות, והפרופורציות הנכונות הן שיש מי שמכריע, והנטייה של כולנו בסוף, לדעתי, לייחס לתקשורת כל כך הרבה כוח, זה דווקא בגלל הוואקום שיש למעלה, אז כאילו, התקשורת מקבלת עודף כוח במשוואה הזו. אני רוצה לענות לך משהו שאולי יהיה לא פופולרי, אבל אני מסתכנת בזה. מדינת ישראל יכולה להמשיך ולהתבוסס באתוס הזה שמחזירים כל חייל, ושמחזירים בכל מחיר, ושאין מחיר לילדים שלנו, וכו' וכו' וכו'. ואני בטוחה שהידיעה הזאת מאוד מאוד מחזקת את מי שנופל בשבי, ואני לא מתיימרת לשנייה להיכנס לנעליך ולהבין את מה שעבר עליך. אני הייתי בלי נעליים. אוקיי. אבל שמרת על חוש הומור. אבל אני חושבת שמדינת ישראל צריכה להתמודד גם עם המציאות, ואני לא מדברת כרגע, יש מלחמה, אנחנו יודעים שכשיש מלחמה נופלים שבועים, זה עניין אחד. אני חושבת שמדינת ישראל צריכה להתמודד עם השאלה, מה היא מחוללת במחירים הגבוהים שהיא משלמת? הרי בסופו של דבר כל חטיפה כזו ותשלום כזה מולידים את החטיפה הבאה ואת זו שתבוא אחריה ואת זו שתבוא אחריה. ולצערי הרב אני גם לא אופטימית לגבי כל מה שקשור לוועדה שבראשה עומד פרופסור קשר. שמגר, סליחה, או שבא חבר פרופסור קשר. משום שהפסטיבל יהיה אותו פסטיבל, וראש הממשלה יהיה, או ראש ממשלה זה או אחר, אבל לחיץ באותה מידה, לחיץ באותה מידה. והאימא, בין אם היא תדפוק על השולחן, כמו שדפקה מרים גרוף על שולחנו של רבין, ובין אם תהיה האימא שכבר תזכור מגה יחצן, כי תמי כבר לא תספיק, הסיפור יחזור על עצמו. ולכן נשאלת השאלה אם מדינת ישראל בעצמה מסוגלת לשים את הקו האדום שלה פעם אחת, שיחנך ויסביר לצד שמנגד שזה לא עובד. 60 יום עונת ישראל. מה? 60 יום עונת ישראל. כן, בדיוק 60 okay. יום. טלי, גמר? כן. יעל? אני רוצה אותך. האמת היא שאין לי דבר מאוד משמע, אני מסכימה עם טלי שכוחה של התקשורת מוגבל וכדאי שנזכור את זה. אני מאוד מקווה שאנחנו בוחרים את המנהיגים שבסופו של דבר לוקחים את ההחלטות שלהם לא מבלוטות הרגש אלא ממקום אחר, וגם כשאנחנו אומרים את הדברים אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שכך הם לוקחים את ההחלטות שלהם, למרות שיש מקום גם יש גם מקום לרגש בסך הכל האלמנטים שמשתתפים בהחלטה. אני רוצה, אם הדיון הזה גורם לי לעשות איזשהו חשבון נפש, אני מאוד מקווה שאני יכולה באמת לומר לעצמי בשקט ששאלנו את כל השאלות שצריך היה לשאול, ואני תמי יש לו את התפקיד שלה כיחצנית, כעיתונאית אני רואה את תפקידי להביא לציבור את כל זוויות, את כל המורכבות של הבעיה, ולשאול את כל השאלות שצריך לשאול. אני חושבת ששאלתי, אני מקווה ששאלתי. רביב דרוקר דיבר אצלי כל כך הרבה פעמים, טלי. כך ש... לא, לא. ברור, ורמי איגרה, ובלי סוף. אני מאמינה שעשינו את עבודתנו, למרות שהטון הכללי, אני מסכימה שסך הכל התקשורת, אם אני רגע מצטרפת לניתוח הכללי, היה מאוד רגשי וסחטני וכן הלאה. אני לא רוצה לדבר על שנלמד את הלקחים, כי אני מאוד מקווה שלא נתמודד עם מקרה נוסף כזה. תודה על חנוך. אתה מסכם. שתי הערות, אחת קצרה בעניין המחיר. אני... שאלת המחיר נבחנה כאן בשאלת כמה מחבלים יוחזרו ומה היו התמורות במספר הזה, אבל ואיזה.
אבל אני חושב שהייתה פה שאלה נוספת שאנחנו לא בדיוק יודעים למדוד אותה, זה המחיר בזמן, בזמן המתקתק, בשעון המתקתק. העיכובים, החזרות, הפירוקים של כל מיני קבוצות מסע ומתן, וזה דבר ששאלה אני משאיר אותה כאן כפתוחה, עד כמה זה מדיד. אבל הדבר האחרון שהייתי שמח שתיקחו איתכם מן השיחה הזאת, לפחות בנושא תקשורת, ואני לא נכנס בכלל למגרש של יחסי ציבור, אני חושב שכל אחד היה יכול לבטא את עצמו, זאת חברה פתוחה, פלורליסטית, בכל דרך אפשרית, בכל התארגנות אפשרית, זה דבר רצוי ומבורך, אני חסיד גדול של הפגנות ושל מחאות, ואין בזה שום דבר. הדבר היחידי שאפשר לראות בפרשת שליט, בעיניי בצורה ברורה, זה את ההיחלשות עד כדי התפוררות של הארגון העיתונאי. הארגון העיתונאי, מה שאנחנו קראנו בזמנו, עיתון גדול, אם זה עיתון בדפוס, או עיתון בשידור, או עיתון במדיום אחר, בטלוויזיה, לצורך העניין, אבל ארגון שאיננו אך ורק, או איננו בעיקר כלי להפוך את הלקוח או את הקורא או את המשתמש הבודד למכשיר כלכלי. אני חושב שהדבר הזה היה נכון, אני הייתי בקצה התקופה, אני חושב שזה קרה לפניי וקרה במקביל לנו במקומות אחרים בעולם, שעיתונים לא רק אמרו כל אחד יאמר את דברו ואת דעתו, אלא נקבעו כללי אתיקה, נקבעו כללי אתיקה מקצועיים כלליים וכללי אתיקה מפעליים. ואני חושב שהיה צריך להתקיים בכל מערכת של ארגון עיתונאי גדול, דיון אתי בכל השאלות האלה, וכן לחלץ מתוכו איזה שהן תובנות שצריך היה לחלק עם הציבור הרחב. שוב אני אומר, לא על חשבון קולות אחרים, לא על חשבון קולות ספונטניים, לא על שם הרגש הפורץ מכולנו, אלא להגיד, רבותיי, בואו נזכור גם היבטים מסוימים נוספים, כגון אחד, שניים, שלושה, ואתם יכולים להוסיף על זה. לצערי, הדבר הזה כמעט לא קורה יותר. העיתונים, הארגונים העיתונאים הגדולים, כאמור, נחלשים, חלקם מתפוררים, וחלקם גם מתוך חולשה כלכלית, בסופו של דבר לא מעיזים להתייצב לפני קהלם באומץ, ולפעמים לקבל גם על הראש מתחי עגבניות, או מה שאנחנו היינו מקבלים בזמנו, ביטולי מנויים. תודה. אני חושב שהכי מתאים שאני אגיד עכשיו שכולנו אסירי תודה, גם לדוברים וגם להערות בשאלות מהקהל, שבאו אפילו בצורה כואבת, וכמה מהאנשים כאן חוו חוויות קשות מאוד. ולסיכום, אני מבקש את מנהל המכון, אלוף במילואים עמוס יטלין.